למי? למי? לא, הוא מכר אופניים השבוע. הייתי שוקל להוריד אותי פעם מקדימה, אבל... אני. יצאתי מהסיכה. 61. באמצע, ממוצע. זה צריך שאתמול זה שאתם נכתוב. אתה נראה טיובלס או לא טיובלס? תמיד טיובלס. עכשיו אתה על 30. כל הנושא הטכני... משאבת רצפה הכי קטנה שראיתי. זה משאבה אדירה, באיזה ערים קוראים לה משאבת מדריך. לכל אחד מאיתנו יש גם משאבות קטנות, רכיבות אישיות, אבל בקורס אין דבר. בבוקר לגבי הבלימת זעזועים, אני לא יכול לפמפם ולבלוע. התחת אחורה הנכון משאיר לכם טווח של הוצאה והכנסה של הידיים פנימה והחוצה, ובראש מה אני עושה עם האגן, עם המרכז כובד, אני יורד למטה, לא רק אחורה. זה נראה ככה, הידיים שלי יכולות לפמפם, ואני יורד למטה ולא רק אחורה. זאת אומרת שכשאני אהיה בירידה שהיא אקטיבית, או הגלם מדרגות הזה, הגוף שלי עדיין אקטיבי, הידיים יכולות לעבוד והברכיים יכולות לעבוד. ברקסים אחידים כל הזמן, וככה אני לא מתהפך. אני כל הזמן במהירות נשנה וללחוץ על הברקס. עד אז אני עוד לא בעניינים. תעלה מבט ברגע שגמרת עם הקדמי. אתה עדיין מסתכל למעלה מוקדם מדי, אמרתי. גם, לא להסתכל למעלה לפני שגמרת לטפל בקדמי. איך השם? שלמה. עד שהקדמי מטופל, תסתכל על הבור. ולהרים מבט. טוב, האחורי נטרק. זאת אומרת שאתה לא עושה מספיק ברקס קדמי. טוב, כל המעברים של המבט של העיניים שיהיו יותר עגולים. עופר. לא זוויות כאלה שלמעלה, למטה. כל עגול. תנשמי, פו. טוב. מה שאני ארצה שתעשו אחרי איציק, הרבה תחת אחורה. הרבה תחת אחורה. 60 שנה, הנה. אם תבטיחו שאתם נופלים סלואו מושן כמוהו, אין בעיה. עוד אחד, תקשיב, סתם ממך. לא, לאט, הרבה תחת אחורה. כמעט. באת טיפה מהר מדי. מצד שני, אל תחליטו, אני עושה את זה לא משנה מה כמו אמנון, בלי התסריט של מה אני עושה כשאני מגיע לסלע. לתסרט את זה. מה המשקל המקסימלי שלכם בבלימה? בוא תנסה. לנשום לאט, לאט, הרבה תחת אחורה. יפה מאוד. מה נגע? הקראנץ' שלך נגע. אוטו מהפלטה של ה-XTR. הרבה תחת אחורה, הרבה ברק. חבר'ה, קודם כל טים גרוזיה, אני לא יודע אם אתם שמים לב, הם לא לוקחים שבועים. לא לוקחים שבועים. לנשום, מאוד חשוב לנשום, להיות רך. לנשום, הרבה תחת אחורה, הרבה תחת אחורה. חרטתי. טוב מאוד. בוא תעשה אחד בשליטה. לאט מאוד, הרבה תחת אחורה. עכשיו, חטפת בשורש כף היד. זה כי הוא בלם עם הקדמי, הוא פשוט... לא, הוא פשוט, זה גם בולם עם הקדמי, אתה לא בא להצליח. לא נגעתי. ההאכלה הזאת של לקחת תחת אחורה עם הרבה ברקס, אתה לא עושה את זה. בחסות שמענו. המון תחת אחורה, המון. תודה. יהיה לנו סינגלים כאלה, פשוט אירופאים, שזה אומר...
של ימין, מבט שמאלה. יפה מאוד. אבל אני יודע מה אתה הולך לעשות, כי במהירות כזאת אי אפשר לקפוץ. ברור שאתה הולך לקפוץ על זה. זה לקפוץ את המהירות, אבל לא בעניין. סבבה, זה גם טוב, זה גם תחרותי. רק תתחילי להימנע מה מסכנה. שאני מנסה לעשות, זה לבוא, להתחיל לקפוץ מפה. טובה, תעצרי שם, שיעצרו אחרייך גם, תעצור. עמרי. טוב, פעם הבאה לנסות לקפוץ עם אצבע על הברק. מצוין. לעצור! עידו, לעצור! פה האופניים שלכם? עוד ילך. עמרי, אתה רוצה לתקן את הכבוד האבוד? אני אמור לעשות את זה. בדרך כלל זה ההפך. אני לא מצליח, לא, יש לך פה אתגר. זה ההשלמה בדרך כלל. לא, זה רק כשאתה לנו את ההרגשה הטובה. השני, שקצת יותר מלחיץ, כי יש לו גישה קצת מסריחה, אבל עוד פעם, אם אני בא לאט, אני מצליח לשלוט בקו. הקו זה ללכת על הסכין. יש קו יותר טוב. כאילו את הזה פה. מימין לבליטה. לא. רוכב אקסטרים, מגיע. תנשום ילד. יפה. יאללה, אופניים, בואו נתחיל. תנשום. תחת אחורה. הרבה יותר שליטה על הברקס אני רוצה. תחת אחורה. הישרדות. תהיה פנייה.